בשבילך אני רוצה אותך קרובה. אין לי שום כוונות נסתרו, אין לי ציפיות, אז אין מקום לאכזבות. יש לי כל כך הרבה לתת לך, כשאני קרוב אליי את לא אומרת לי מילה, ואני טעמתי את האש, טעמתי קרח. מה זה עושה לך? מה תזכרי בעוד שנה? ברגעים העשר המקום מקום לקחת אותך איתי ידה אחות שאתה יחידה, איך להראות לך לפתור את האחידה, עולם התורם שמספק לנו יותר מדי מידע.